להיות מורה או מורה לערבית זה תפקיד עם חזון אזרחי מאוד ברור. המקום של המורה לערבית בבית הספר הוא מאוד משמעותי מבחינתנו. במכללה יש מסורת רבת שנים של הכשרת מורים לערבית. בחוג אנחנו מלמדים גם את הוראת השפה, אבל לא רק. אנחנו מלמדים באופן כללי, תפיסות של הוראת שפה שנייה, פרקטיקות של הוראה חדשניות, ודרכים נוספות להנגיש את השפה לתלמידים. אנחנו חוג קטן, משפחתי, לאוהבי השפה הערבית. סטודנט או סטודנטית שבוחרים לבוא ללמוד אצלנו, מגיעים מתוך רצון להיות מורים שמובילים את התלמידים שלהם להכיר את האחר. המשותף לכל הסטודנטים שלנו הוא אהבה לשפה, למסורת הערבית, לספרות הכתובה ולשירה. בשירות הלאומי שלי נחשפתי לגוונים שונים של אנשים מעדות ודתות שונות. במעגלים בהם ישבתי בסדנאות, דיברו סביבי עברית, לא ידעו ערבית. רציתי שאנשים יכירו את הערבית כדי שיבצר שיח משותף. זה חשוב לדו-קיום. הלימודים בחוג והחיבור לשטח שאני מקבלת באורנים הם שני הדברים שתורמים לי לתחושת הביטחון ולהבנה שזו הדרך הנכונה להיות אשת חינוך משמעותית עבור הדור הבא. באורנים זכיתי להתנסות מהרגע הראשון, ובמשך 4 שנות הלימודים שלי רכשתי את הכלים לעמוד מול כיתה ולהעביר את החומר בצורה יצירתית וחווייתית. אז אם אתם רוצים להיות אנשי חינוך טובים, ללמוד עם מרצים מעולים ולזכות ביחס אישי ותומך, אורנים המקום בשבילכם. אורנים, מקום של השראה.